הכנסת מאשרת בשעה זו את חבילת הגזרות הכלכליות, לא לפני שהיא מרככת אותן במעט. יאיר ויינרב כתבנו לענייני כלכלה, זה יהיה כואב, אבל פחות. אני הייתי הולך על כואב, אבל כואב בכל זאת, אבל כן, אתה צודק. כמה שעות לפני שההצבעה מגיעה למליאה, מצליחה ועדת הכספים והממשלה להגיע איזושהי הסכמה, שמוציאה מספר די מכובד של עובדים מרוע גזרת מס הכנסה, ואנחנו מדברים, אם נוכל לראות על הטבלה. כל מי שמשתכר עד 14,000 שקלים, בעצם שיעור המס שלו נשאר ללא שינוי על 21%, וזה אומר שגזרת מס הכנסה על אותה עלייה של 1% לא תחול עליו, אבל רבים אחרים כן משלמים את המחיר. עד 20,000 שקלים שיעור המס יעלה ל-31%, וזה אומר שהם ישלמו עד 99 שקלים יותר בחודש. שים לב גם מי שמשתכר 40,230 שקלים, שיעור המס שלו גם כן עולה כמובן, והוא ישלם עד 352 שקלים יותר בחודש. ושים לב, אמיר, במי לא נוגעים. מי שמשתכר מ-40,000 שקלים 230, שיעור המס שלו עומד היום על 48%, והוא נשאר ללא שינוי. הממשלה אומרת להגנתה, העלינו לפני כמה חודשים את שיעור המס של האנשים האלה, של העובדים האלה, מ-45% ל-48%, אין שום סיבה לייקר להם את זה שוב פעם. אבל יש עדיין עשירים שכן נכנסו להם לכיס, ולזה קוראים אותו מס יסף, מס עשירים. כל מי שמשתכר, שימו לב, בין הצופים שלנו, יש ביניכם מי שמשתכר מ-67,000 שקלים ומעלה, אז שיעור המס שלו עולה ברי המזל. אז שיעור המס שלהם עולה ב-2%, מ-48% ל-50%, וכן, הם ישלמו יותר. אבל אתה יודע, זה לא נעים, אבל אם יש משהו שהוא לא נעים יותר, זה גם מה שמאשרת היום מליאת הכנסת מוקדם יותר, את העלאת המע"מ מתחילת החודש הבא, מספטמבר, וזה כמובן משהו שנשלם כולם. גם עניים, גם עשירים, כאיש אחד, נשלם את ההתייקרות הזאת. צריך לומר, המליאה עדיין מקיימת את הדיונים, האישור עדיין הסופי עוד לא התקבל, אבל לא צפויה איזושהי בעיה מיוחדת, מה שלא הפריע כמובן לצדדים, לקואליציה ולאופוזיציה, במהלך כל היום לנסות ולהסביר למה אלו מסכימים ואלו מתנגדים מן הדברים. ההחלטה היום של הכנסת משרתת את כלכלת ישראל ושומרת על אזרחי ישראל, היא מופת לדחייה, להימנעות בכלכלת בחירות. הגזרות האלה מפוררות את המדינה. הגזרות האלה מייצרות שכבת שומן עבה שלעולם תקבל מתנות חינם וארוחות חינם, ושכבה הולכת ומתרחבת של מי שמשלמים את ארוחות החינם האלה. יאיר, תודה. תודה.